רוצה להגיד ערב טוב לרן ערב טוב. בוזגלו, אבל לפני שאנחנו פונים לאייטם שלך, אני רוצה להראות משהו כדי שיבינו על מה אתה מדבר. בואו נראה. נתניהו בוגד, הפך לאויב העם. הוא האויב הכי גדול של העם היהודי ב2000 שנה האחרונות. כל ביביסט יקבל כדור בראש. אתה בוגד. אנחנו מחכות עם חפל קליעה! אבל הוא בעצם שטן! זה מה שמגיע לכם! חפל קליעה! ואני מקווה שמה שקרה לאחאב ולאיזבל בשומרון יקרה גם לו. זה סרטן שפשוט מעכל את הנשמה שיוצרת את עם ישראל. המלחמה שלנו מאז 7 באוקטובר היא אולי נראית מול החמאס, אבל בואו, המלחמה האמיתית היא מול אויב מבפנים, המלחמה היא מול ביבי נתניהו והממשלה. האנשים האלה בבית, הכל בסדר, הכל סבבה. עכשיו בואו תראו על מה עצרו את הבחור שנמצא פה איתי, בואו תראו. בבקשה. רן כרמל בוזגלו, ערב טוב לך. ערב טוב. אמרו לי שיפתיעו אותי, אתה צוחק עליי. אז זהו. זה קראו לנו לחכה, אתה צוחק עליי עכשיו. המקרה הזה חייב להטריד כל אזרח במדינה, ללא קשר להשקפתו הפוליטית. בוא נציג רק הבחור שנמצא פה, זה יקראו אפשטיין, ערב טוב לך, אתה נמצא אותנו? כן, רן, בבקשה. האם אנחנו עדיין מדינה דמוקרטית שבה חופש הביטוי והבעת הדעה הם אבני יסוד? בוא נשמע את המקרה המטלטל. בבקשה, יקראו. אני ישבתי ב7 לאוקטובר, לצפות אתה יודע, במשדר הזה שעשו. פתאום אני מקבל שיחה ממספר חסוי, אתה מוזמן לחקירה. לא אמרו לי על מה, אמרתי, אם אתה לא אומר לי על מה, אני לא מגיע לחקירה. הוא אומר לי, אתה מוזמן לחקירה על הסתה. אני יושב וחושב, מה כבר כתבתי, מה אני עשיתי. אני מגיע אחר כך לחקירה, הוא מראה לי את הציוץ הזה, והוא מראה לי סרטון שהעליתי מהר הבית, סרטון סאטירי, שאתה זוכר שאיראן זרקו טילים, אז זרקו טילים גם לכיוון הר הבית, אז עשיתי ב-AI, אז מישהו עשה ב-AI, סרטון כאילו זה פגע בהר הבית. אז שיתפתי את זה ושיתפתי... מסגד אל-אקצא. מסגד אל-אקצא, נכון. אז שיתפתי את זה ושיתפתי את הציוץ הזה, זה היה אחד אחרי הפיגועים, כאילו בערך אחרי כל פיגוע אני כותב את אותו ציוץ. מדובר באומה רצחנית. כן, חד משמעית. את מיכאל בן ארי מעמידים לזה לדין. הכי מצחיק, הכי, לא יודע... אגב, אחרי 7/10, אני לא מכיר בן אדם בישראל שלא דיבר הרבה יותר גרוע ממך, ואגב, אני זוכר שבפעם ראשונה חטפתי אפילו גרוף בבטן, שהתחילו לקרוא לכולם נאצים, וכולם כאילו, ככל אופן השאר בעיניי זה משהו יוצא דופן שצריך, אבל כולם דיברו הרבה יותר חמור. למחוק את עזה. למחוק את עזה, להשמיד אותם. קודם כל, אני חושב שאת ההגדרה אומה רצחנית הם קנו ביושר. כן. שימו לב לקולקטיב... רגע, שנייה, מצלצלים להם הפרקליטות, כן, פרקליטות, אתה מוזמן לחקירה. כשאני בא לחקירה, התקשרו אליי, הזמינו אותי לחקירה. אגב, אותך הזמינו לחקירה. כן, בטח, הרבה פעמים. אז אמרתי למה, אומרים לי, צריך לצלם אותך. אמרתי, אני אשלח תמונות מהפייסבוק. אז אמרו לי, לא, אנחנו צריכים לצלם אותך כאן. אז אמרתי, אבל זו אופרציה, אני צריך להביא מהפרים, נערת מים. אבל שימו לב, הקולקטיב, אתם רואים את כל האומות הערביות, אף אחד לא גינה את הטבח, כלומר, הם אפילו עודדו אותם. עכשיו, עליה וקוצבה, למה הזמינו אותו? וזה הקטע, האכיפה הבררנית. יש לו סיפור. למה לדעתך הוזמנת? מה הטריד אותם? אני בדיוק ב1 באוקטובר היה אמור להיות לי חקירה. תביעה נגד המשטרה. את המשטרה, שים לב למה, מה קרה כאן? זה שאני עברתי בשער שכם, הגיעו אליי, אמרו לי, אתה מורחק? אמרתי להם, אני לא מורחק, בדקתי, אני לא מורחק, אין סיכוי שאני מורחק. הוא אומר לי, אתה מורחק, אחרי כמה, כאילו, מעל שעה שהוא דוחף אותי בכוח ביחד עם כמה חברים, הוא אומר לי, תשמע, אתה לא מורחק, אבל הוחלט על ידי הקצין שאתה לא יכול לעבור. אני כמובן טבעתי אותם, היה אמור להיות דיון ב1 לאוקטובר, ובמקום... ואז הוא קיבל זימון לחקירה. במקום הדיון... איזה קטע, זה כמו, נגיד, מישהו שעושה סרט על הרצח של יצחק רבין, נגיד נקרא לו אני, ויש לו במאי, נגיד נקרא לו אברהם שפירא, ופתאום עוצרים את הבמאי. שזה קרה, הכל באמת, כן? ועכשיו בנימה ממש לא עיתולית. כן. יש כאן מכבש דורסני שסותם פיות, שמתנכל לאנשים שבסך הכל מביעים את דעתם. זו אכיפה בררנית. עכשיו, ברור, עכשיו אתם רואים כאן, הסתה פרועה. דרך אגב, אני שלחתי לכם עוד משפט. אלי ציפורי, מה אתה אומר על זה? אתה מומחה לפרקליטות.
אני גם סובל מהאכיפה בררנית. ביום שלישי התקיים הדיון הראשון שלי במשפט הפלילי. אתה יודע, התמונה של הדס קליין. אנחנו ננצח בכל החזיתות, גם את האכיפה הבררנית. אתה לא מופתע שאתה שומע את זה. אני לא מופתע, ממש לא מופתע. זו השיטה, פשע של אכיפה בררנית יש בישראל. אלי ציפורי, תודה רבה לך. כן, רן. ואני רק רוצה לפנות אל הציבור ולהגיד להם, אל ייפול לבבכם, אנחנו מנצחים. הרי הרשתות החברתיות, גם הערוץ הזה וגלי ישראל, מביאים לידי ביטוי, דיברנו על סקרים. אם אתה רוצה לדעת מה חושב העם, רד אל הרשתות. למרות סטיית הפיות, למרות החשיפות, למרות ההורדות בתפוצה, אל תוותרו, כי אנחנו ממוטטים את ציר הרשע. תקשיב, אתה אומר לי את זה, ממוטטים את ציר הרשע. אני אומר. תגיד שאני הולך איתך עם ועדיין, האכיפה בררנית ממשיכה, האכיפה סלקטיבית. הראינו את הקליפ, הראינו מה אנשים מדברים, פי כמה יותר גרוע מה שהיקותיאל הזה, אף אחד לא מעלה על דעתו לעצור אותם או לדבר איתם. אני אגיד לך מה השתנה בכל זאת. אני לא יודע מאיפה האופטימיות שלך. אני אגיד לך, קודם כל אני אופטימי מטבעי. גם אני אופטימי מטבעי. אבל אני צריך לשאול אותך, אני אגיד לך מה השתנה. שהפעם רואים להם. עכשיו, יקותיאל, שתבינו, בחור צעיר, הוא אחיו של ידידיה אפשטיין, שהוא בעצמו כתב צעיר ומוצלח, כן. ואבא שלהם היה חניך שלי בנוער צומת של רפול. אז תראה איזה מעגל אנחנו סוגרים כאן. בוא'נה, זה פשוט אירוע סוגר. מה אתה מתכוון לעשות עכשיו אחרי החקירה הזאת? אני מתכוון להמשיך ולומר שוב ושוב ושוב, יש לנו עסק עם אומה רצחנית, ואם מישהו רוצה, שיבואו לפה, לאולפן, ושיעצרו אותי. שנייה, חברה, שנייה. כי כן, יש לנו עסק עם אומה רצחנית, לא מתנצל על מילה. אתה לא מתנצל על זה? אני אמשיך להגיד את זה בכל מקום. לא מפחד. יש לנו עסק עם אומה רצחנית. קרוליין, מותר לו להגיד כזה דבר? שיש לנו עסק עם אומה רצחנית? קודם כל מותר להגיד. חייבים להגיד, כי זאת העניין. מותר, לא, אבל חובה להגיד. מה זה מותר? זה ג'יהאד. לא יודע, יש כנראה אנשים שאומרים שזה לא חוקי. אני מרגיש השם שלפני ה7 לאוקטובר לא אמרנו את זה מספיק, ולכן אנשים לא נזהרו. חברים יקרים, תודה רבה לכם. תודה רבה. שהייתם איתנו, שיהיה לך בהצלחה. חבר הכנסת